ניגן את זה יפה אהרון אמיר. אז עוד מעט הוא יצחק אותה למיטה הרחבה שלו, והוא אחד העצובים בעיר. הוא כבר איבד 3 בנים, אז הוא עובד כאיש ביון, וזה מלחמת העולם הכי שנייה. יושב בבר שבהוואנה, לא חולם שהוא יפגוש בה כאן את זאת שכבר שנים ההן שנייה. חופשה של 4 ימים, שונא זקנה שאותה איתו, רוצה סיפור ושיכניס בו אהבה. הוא מספר לה על הונג קונג וכל הסיניות שלו, פתאום נכנסת היא מדי צבא. נפלו איש על צברי שי בדרנית של חיילים, אבל הלילה היא שלו אם הוא רוצה. הייתה אשתו הראשונה והם עכשיו נוסעים אליו, אני עכשיו אל השמירה יוצא. מלא מרביץ בהיר את כל העיר, ההר הים גזרת המגננה, ומצלצל הטלפון ומודיעים שכנראה חוליית אויב אחד הסתננה. הלוך חזור עם המשקפת שנמשכת לירח, כמו הים אך שום תנועה אינה נראית. ולך לך שרים לי במצעד הפזמונים, הייתי טס לא רק הולך מכאן כעת. אולי מחר אני יוצא סוף סוף הביתה לחופשה, אני נצמד אל המשקפת לא לחשוב. באוהל מחכים לי אור ותה פלחי תפוח וסיגריה וסיפור חזק וטוב. חוץ מכוכב אחד קטן שהתחזה נצנוץ חשוד, תזמונים עברו בסך בלי שום דבר, ועוד מלט אל הירח על העיר ועל הים, אז חבר בא ואומר זמנך עבר. נפלו 2 פלחי תפוח, עוד 4-5 סיגריות, כי פתאום נתקע לי כאן השיר. אבל עכשיו צחק אותה על המיטה הרחבה שלו, והוא אחד העצובים בעיר. לילה שקט עבר על כוחותינו וסואל, Jewish boy, what are you doing here? Hey, nice Jewish boy, nothing for you, yeah, go home. Hey, nice Jewish boy, you go see some nice Jewish girl back home. Nice Jewish boy, go home. לילה שקט עובר על כוחותינו בצידו